אני הולכת להראות לכם מסכה מצוינת. אני ממליצה לעשות אותה שעושים אמבטיה. אתם פשוט מביאות לאמבטיה שתי כוסות יין. אחד בשבילכם ואחד בשביל הפנים. אז ככה, ממלאים את הכוס ביין, אחד לכם ואחד לפנים. תדאגו שזה יין שישב קצת במקרר, ממש אפילו יין שנשאר לכם ואתם שרים במקרר, כי זה נחמד שהוא קר. יש פה הרבה נוגדי חמצון, בכלל, כל פרי שהוא מאוד מאוד כהה בצבעים שלו, לא חשוב אם זה סגול או אדום או כתום, תמיד ברגע שהוא כהה חזק, יש פה המון המון תכונות פשוט נפלאות. אז אני לוקחת פה כוס יין, ואני רוצה להראות לכם איך אנחנו עושים מסכת יין. קודם כל היא מתבצעת בשכיבה, אוקיי? אנחנו צריכות להיות יותר שוכבות. אפשר גם בישיבה, אבל בצורה הזאת זה הכי נוח. אני לוקחת פה נייר, גלין נייר, אוקיי? ופשוט צריך לסמן איפה העיניים, ואני אעשה אותה בצורה כזאת, איפה העיניים, איפה הפה, וזה בעצם יפתח, יעשו לנו פתחים. אנחנו עם מספריים נעשה פתחים. רגע, פה יש לי עין, פה יש לי עין, פה הפה, פשוט ככה, לעשות את זה בצורה כזאת. אם זה לא יוצא ישר, אין בעיה. לחתוך את זה. אוקיי, לקפל לשתיים, לחתוך, ואז בעצם חוקישות. לא יודעת למה יצא לי שתיים, לא נורא. פשוט לעשות את העיניים ואת הפה. מי שרוצה לעשות גם חורים לאף היא יכולה. אין שום בעיה. אתם יכולות אפילו להשאיר את זה, שיהיה לכם כזה סטוק לדבר הזה. אם יש לכם ג'וסר בבית, מכשיר מיצים, אתם יכולים ממש לעשות מיצים, כמו איזה, כמו הרעיון של מסכות. אז אפשר פשוט את הנייר הזה לספוג במה שאתם רוצות. אבל בכל מקרה, עכשיו אני עושה את היין, כי אני מאוד ממליצה עליו. אז אני לוקחת את הכוס יין, מכניסה פנימה. אוקיי, אתם יכולים לשים כמות יותר קטנה. אני שמתי פשוט הרבה יין פה, אפשר גם כמות הרבה יותר קטנה, ולא סוחטים. בגלל שאתם תהיו באמבטיה, לא לסחוט. בסדר? פשוט לעשות, לפתוח את זה ולשים. אני סוחטת, כי אני רוצה להראות לכם איך זה, אבל כשאתם עושות את זה, אם אתם באמבטיה, לא לסחוט. אם אתם גם לא תעשו את זה באמבטיה, תעשו את זה במצב רגיל, אז פשוט תסחטו טיפה, שיהיה רטוב, וכל פעם תרטיבו את זה שוב, כי זה אמור להיות לכם על הפנים 25 דקות. בגלל, אז איך זה היה עיניים? ככה? משהו כזה. פשוט מצמיד את הכל. אוקיי, אתם יכולות גם בלי לעשות עיניים אם אתם לבד. בא לכם פשוט לשים על הכל, אין שום בעיה. וזהו. אתם שורבות, אוקיי? הדבר הזה אמור להיות ספוג בהמון יין. גם עכשיו יש בו הרבה יין. וואי, זה כיף. אז בכל מקרה, תשחקו עם זה, תראו איך בא לכם, שיהיה לכם לחיים, ויאללה, לכו לפנק את עצמכם באמבטיה. עם כוס יין, שתי כוסות, אחד לכם ואחד לאור הפנים שלכם. נתראה בווידאו הבא. ביי.